המתנה לשיעור בפנימיות התורה בפתח בית הכנסת הגדול ברחוב שדל 5. מרוצ'ית נשמעים צלילים של סמבה בהופעה חיה, מתערבבים במחשבות על אורן סוף ההוויה. כאן שמעתי לפני 42 שנה את הרב מספר על העובר ברחם אמו, איך רואה מקצה העולם ועד קצהו עטוף באולטרסאונד של רחמים. משהו אדום מתחיל זינגלה, ממועדון בודגטרון לבית מדרש בתל ברוך. האחראי על המקום אמר שהוא מחפש גנן, אמרתי לו שאני לגמרי בעניין. בזמן שהם ישבו בפנים עם הגמרא, אני בחוץ ניקשתי עשבים. בזמן שהם ניגנו על הבמה שמעתי קול קורא בין הצלילים. 1980 משהו אדום מתחיל של הרב אשלג. יש משל על מלך שמזמין את כל העם לארמון, הוא מעמיד על הדרך מכשולים קשים, צריך התעקשות גדולה, רק מעטים זוכים. 42 שנה מנקש ומתעקש, עדיין בחצר לא בטרקלין הפנימי. בפתח בית הכנסת הגדול מחוץ לשער בהמתנה לדבר האמיתי. משהו